עכשיו שאני רובוט ענק, תבטרו את זה טיפשי. אתם גם מבזבזים לכולם את הזמן. אנחנו נעצור אותך, סלייד. איך אתם תעשו את זה? איך אתם תעצרו אותי? לא הצלחתם עד עכשיו, אתם כל הזמן מדברים על זה. מה תעשו? מה, תפליצו עליי? נעשה קרב ריקודים? תעזבנו אותי למוות עם ופל בלגי? כוח הטיטנים, חיים בסרט.